כולכם מכירים את שביל ישראל, טרק לאומי, אפילו בינלאומי, הולכים לאורך 1,000 קילומטרים מצפון עד דרום, מדן ועד אילת. שביל מצוין. בבית ספר שדה כפר עציון ראינו שבאזורים מסוימים שביל ישראל עובר, ביהודה, שומרון, בעמק הירדן, ברמת הגולן, שביל ישראל כמעט ולא נמצא. ולכן החלטנו לא להחליף את שביל ישראל, אלא להוסיף לו את שביל ישראל המזרחי, שעובר בחלק גדול מאוד מהמקומות שבהם עוצב עם ישראל. הוא עובר בשומרון, הוא עובר ביהודה, הוא עובר בצפון מדבר יהודה, הוא עובר ברמת הגולן, ואנחנו מזמינים את כולכם להצטרף לסדרת טיולים לאורך שביל ישראל המזרחי, שתתחיל בשנה הבאה. סדרה נפלאה שבהם אנחנו נגיע לוואדי עוג'ה, לנחל איתב, נבקר בסרטבה בקניונים עלומים, נתאם גם ממדבר יהודה בוואדי רשש, ואנחנו נגיע גם לוואדי פוקים באזור גוש עציון, נעשה טעימה מכל אזור בחבלי הארץ הנפלאים האלה. מוזמנים בשמחה.